поход, аваль, блядь, лярвех, нахуй. Велё ли пход кому, блядь, тинок, нахуй, оба хура, блядь. Эш ли мишпаха, эш ли, блядь, ховот, лекулям еш мишпахавы ховот, нахуй. Лекулям. Талю и маешь по, блядь. Бира лаван, инны, блядь. Маца в хадаш, блядь. Каше, нахуй. Кен, маца в хадаш, каше. Раз, блядь, кулям цихим ля редат лемата. А тему в димба, блядь, баманов не шарим, шамаштем исре, шлоши сре, арбая сре, шаот. А тем, блядь, мы вакшим, блядь, цаакот не лемата, шеляманики маэли, шаовдим, блядь, веминаэли, ше сам зайн, ля бетихутна. А тем мам шихим, блядь, ля лехет, ля вуда, коль бокер, митарерим, блядь, кидей ля лев. А тем лё митарерим, кидей ляхшов по, блядь, ляхшов крити, нахуй, ляхшов по. Кизе увет по, коля хомер увет по, блядь. אתם לא מתררים, блядь, כדי לחשוב. אתם מתררים כדי ללכת לעבודה, блядь, כמו זומבי, נחו. כמו זומבי, לקבל חרה, נחו. לקבל חרה. זה מה שאתם עושים, блядь. ומי שעובד בחברה וחושב שאני מסודר, блядь, יש לי, блядь, חברה, יש לי מזכורת טובה, נחו. פחות או יותר, блядь. אבל לא 35. אתם, блядь, עושים טעות, נחו. תפסיקו, блядь, לחיות לפלפים, блядь. כי בחברה איפה שאתם עובדים, לא עובדים שם במשרדים, לא עובדים מטומטמים, לא פריירים, בלעד. הם הורידו לכם גם מזכורת, הם מסתכלו, בלעד, על כוח אדם, למה הם משלמים 35, בלעד, אז למה אנחנו לא יכולים, בלעד, והורידו לכם גם, בלעד, בעתיד, נחו, זה 100%, אני אומר לכם, בלעד, תאמינו לי, חבר'ה, נחו, זה כבר, בלעד, עובד, נחו, 100%, זה עובד 100%. ומה שעוד עובד, מה עוד עובד? עובד תמיד, בכל מקרה ובכל מדינה עובד דבר אחד. מי שמפסיק עבודה, בלעד, יש אנשים, חלק אנשים, שמפסיקים עבודה בענף, איזשהו ענף, לא יודע, כן? אז אין אנשים, בלעד, בעבודה. אז מתחיל להיות שינויים, נחו. אז מתחילים להיות שינויים, בלעד. לנסות משהו, בלעד, לשנות משהו, בלעד. רק ככה הם מבינים, בלעד, כי... תאמינו, בלעד, זה עסק גדול, יש להם כסף הרבה שם בעסק הזה, נחו. אבל הם, מה, הם נכנסנו לשם בשחור, בלעד, כמו פיל במטבח, ניכנס, בלעד, עושה בלגן, אותו דבר, הם נכנסנו לשם, עושים בלגן, בלעד, הורידו לנו מזכורות, נחו. אבל לנו, לא לעצמו, בלעד. לעצמו הוא, בלעד, אף פעם לא מפסיד, נחו. זה אני 100%. הוא מפסיד רק אם אתם מורידים, בלעד, עכשיו את התחת שלכם למטה והולכים הביתה, נחו. אז מהזמן הזה הם מתחילים להפסיד, נחו. ועכשיו...